רופא של חיות, כתבה ריקי זקן. בפינה ליד הגן מצא דוראל חתול קטן, אשר רץ למצוא מסתור מן הרעש, מן הקור, מחפש את אמו. ואמו החתולה איננה כאן, פוחד ורועד החתול הקטן. התקרב אליו דוראל לאט, אמר שלום, הושיט יד. החתולון קפץ אליו, אל בין זרועותיו, דוראל אהב. לקח את החתולון איתו והלך לביתו. ובבית הנה אמא, ולקבל את החתולון היא הסכימה. וכבר באותו היום החתולון ביקר במרפאה של דוקטור קר. בכניסה למרפאה שלט מצויר, כתוב וטרינר. דוקטור קר הוא רופא של חיות. הוא יודע לטפל בחיות גדולות וקטנות. נותן חיסונים מפני מחלות, ואם צריך, מרשם לתרופות. החתולון הקטן כעת מחוסן, ובבית עינהו שמח וקופצן. אמא אומרת, הוא יגדל ויהיה חתול לתפארת. קרנבל תניני, כתבה ריקי זקן. תנין פגש גמל ושאל, סליחה חבר, האם במקרה אתה יודע איך להגיע נא לפארק ברחוב הפנינה? יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. ובכן, הגמל ענה, מכאן שמאלה, משם ימינה, ככה תגיע נא לפארק ברחוב הפנינה. ליווה הגמל האדיב את התנין, בדרך פגשו את הפיל. שלום חברים, לאן אתם ממהרים? לפארק ברחוב הפנינה, השניים עונים. יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. יש קיצור דרך שאני מכיר, אמר הפיל, בואו אחריי אל השביל. הלכו להם תנין, גמל ופיל, בדרך פגשו בארמדיל. היי, מדוע ככה נמרים? והשלושה בפה אחד עונים. יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. אמר הארמדיל, יש כאן מערה
בואו אחריי, נגיע במהרה. תנין גמל, פיל וארמדיל הצטופפו במערה חשוכה. לא הצליחו הם לראות דבר. נקודות אור עפו סביבם, קטנות ומתוקות, חייכניות וזוהרות, אלו הן גחליליות. אומרות שלום ושואלות, לאן פניכם מועדות? לפארק ברחוב הפנינה, ענו הארבעה. יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. גחליליות את הדרך העירו, לפארק ברחוב הפנינה הגיעו. תנין, גמל, פיל וארמדיל, מעליהם גחליליות שרות בגיל. ושקט לא אופייני לקרנבל תניני, כה חיוני. בשם כל הפנינים, אמר התנין. מוזר, הגמל אמר. זה נראה כמו תרגיל, אמרו הפיל והארמדיל. איכן הקרנבל? התניני. צחקקו גחליליות בין העצים. היום יום ראשון, קרנבל תניני, וביום שני. לאמי, אף הבלון, כתבה ריקי זקן. לאמי, אף הבלון ממש בלי כוונה, כערף עין, אף בלונו של אמי עד לשמיים. אמי עצוב, צעדיו אל הבית. והנה אריה, רעמתו בשמש מסרק. עמי דמעות מחה. שלום חיה, אמר במבוכה. האם תועיל בטובך ללמד אותי שמחה? בלוני אף לשמיים, בלי כוונה, כערף עין. אמר אריה לעמי, כשאני שואג, אני שמח, נולדתי לשאוג. המשיך עמי צעדיו אל הבית, והנה כלבלב רץ לקראתו, מקשקש בזנב. עמי דמעות מחה, שלום כלבלב, אמר במבוכה, האם תועיל בטובך ללמד אותי שמחה? ראה, הבט לשמיים, בלוני שם אף, בלי כוונה, כערף עין. אמר כלבלב לעמי, כשאני נובח, אני שמח, נולדתי לנבח. הגיע עמי אל הבית, פגש את עצמו בראי. דמעות מחה, שלום אמר במבוכה, האם תועיל בטובך ללמד אותי שמחה? ענה הילד בריאי, אני ילד
היודע לשאול. אני ילד, היודע להרגיש את הכל. אני ילד היודע שהשמחה מסתתרת מאחורי לדמעות. אמר אמי, כשאני צוחק, אני שמח. נולדתי לשמח. צח המצוחצח, כתבה ריקי זקן. היה נסיך, שמו צח. חבריו קראו לו צח הלא מצוחצח. מים וסבון הוא לא אהב כל כך. צח גר בממלכה מבריקה. המלך והמלכה הנוצצים לא מבינים כל כך כיצד צח כזה מלוכלך. צח ממים וסבון בורח, אומר, אני מלוכלך אבל אני שמח. החברים משחקים איתו כך, יודעים שצח הוא לא מצוחצח. יום אחד קרה מקרה, צח יצא לגינה לשחק, ואף אחד לא נפנף, אף אחד לא קרא לו לשחק. זה מפני שצח הפך בלתי נראה, צח כבר לא שמח כל כך. צח לא הבין ורץ לארמון וחיפש במראה את עצמו. הוא לא מצא כלום פרט לכתם גדול ושחור. איכן צח? הוא רץ למלך ולמלכה, אמר, קרה משהו נורא, צח הלך לאיבוד היום, אף אחד לא רואה אותו בשום מקום. המלך והמלכה שלחו זה בזו מבט, ובכן אמרו, צריך לחפש בחדר האמבט. בחדר האמבט? צח לא ביקר שם כבר שבוע, מדוע שיהיה שם עכשיו? מצד שני, הוא חיפש בכל מקום, מלבד בחדר האמבט. המלך והמלכה מילאו לנסיך אמבטיה מלכותית. בוא, נחפש את צח בפנים. קודם נשטוף את הפנים. והנה, במראה, הכתם השחור מחובר לפנים שלו. הוא היה מלוכלך כל כך. בגדיו מכוסים בוץ ופיח, על גופו דבוק חול ושאריות צבע כחול שצבע אתמול במכחול. הגיע הזמן לטבול. מים עם סבון לידיים, לרגליים ובין האצבעות, מתחת לאוזניים ובבטן ובראש. צח המצוחצח ניגש למלך ולמלכה. איזה כיף להיות נקי, להביט במראה ולמצוא
אותי. והם חיו באושר ובאושר בממלכתם המבריקה והנוצצת עד עצם היום הזה. הזחל ומגבעת הפלא, כתבה ריקי זקן. בקצה ההר, במקום סודי ונסתר, גר לו זחל ירוק ופטריה אדומה. מגבעת לראשו, מגבעת פלא קסומה, המרפאת כל הרגשה, מגבעת סגולה. כועס ואדום, הגיע גד אל הזחל, המגבעת הפכה לאדומה. גד על המגבעת הניח ידיים, עצם עיניים וספר בלב עד 10. ואפה, איזה פלא, הכעס נגמר, המגבעת שוב סגולה. עצוב וצהוב, הגיע ערן אל הזחל, המגבעת הפכה לצהובה. ערן על המגבעת הניח ידיים, עצם עיניים וספר בלב עד 10. ואפלה, איזה פלא, העצב עבר, המגבעת שוב סגולה. חיוורת ולבנה, הגיעה נוגה אל הזחל, המגבעת הפכה ללבנה. נוגה על המגבעת הניחה ידיים, עצמה עיניים וספרה בלב עד 10. ואפלה, איזה פלא, הבכי נגמר, המגבעת שוב סגולה. בודדה ושחורה, הגיע מור אל הזחל, המגבעת הפכה לשחורה. מור על המגבעת הניחה ידיים, עצמה עיניים וספרה בלב עד 10. המגבעת היבבה, המגבעת הסתובבה, סגול, צהוב, לבן, סגול, צהוב, לבן. ואפלה, איזה פלא, כל החברים כאן. בקצה ההר, במקום סודי ונסתר, גר לו זחל ירוק בפטריה אדומה. והוא עורך היום מסיבה לכל מי שבא. אפרים אוהב חול עד השמיים, כתבה ריקי זקן. או אפרים, או אפרים, תמיד יש לו חול בנעליים. ומניין כל החול? מהיום ומאתמול. אפרים אוהב לטבול בארגז החול. בים, ביבשה ובכל, אפרים אוהב חול. או אפרים, או אפרים, תמיד יש לו חול בנעליים.
ומניים כל החול? תגיד נא אפרים, מתל אביב או מירושלים? או אפרים, מלא חול עד לברכיים, בתוך הגרביים, בין הציפורניים. חול אוהב אפרים, קופץ לחול כמו למים. לא ככה אפרים, לא קופצים לחול, חול זה לא מים. או אפרים, או אפרים, טוב שיש סבון ומים. הנה כך, שטוף הכל, נקנה את כל החול. אפרים במים טובה לו, ערימת חול נשטפת מגופו. והסתכלו נא, חוף ים קט, אצל אפרים, באמבט. היד לי, היה הכף, יושב לו אפרים, באמבט. חול בין אצבעותיו, חול רטוב, על הבטן, על הגב. כאן אמבטיה, כאן לא חוף הים. שטוף נא במים, נקה את הכל. קדימה אפרים, נקה את החול. כזהו אפרים, הוא אוהב חול עד השמיים. ממלכת דורליה, כתבה ריקי זקן. בכוכב לכת רחוק משלנו יש ממלכה קסומה, ממלכת דורליה. אין שם מבוגרים, זו ממלכת נצח. לנצח נשארים ילדים. זהו כוכב צבעוני במיוחד, אליו רוצה להגיע כל אחד. בזמן האחרון התגלתה בעיה. בזמן האחרון כולם עייפים בממלכת דורליה, עייפים נורא. הוחלט שעל כולם ללכת לכוכב מנוחה. אף אחד לא הבין, אף אחד לא שמע. כוכב מנוחה? היכן הוא נמצא? כיצד מגיעים לשם? שבוע התרוצצו כולם, חיפשו אחר כוכב מנוחה. דילגו בשמיים מענן לענן, חיפשו ליד הים. אולי הכוכב בתוך קונכייה, אולי בתוך אונייה, אולי בתוך מחילה, או בתוך גזע של עץ. חלף שבוע ועוד שבוע, והבעיה נותרה. כולם עייפים בממלכת דורליה, עייפים נורא. תרים אחר כוכב מנוחה. יום אחד דורליה חשכה. אין אור בחוץ, אין אור בפנים, כולם הסתגרו בבתים, שכבו במיטה, ישרו רגליים ועצמו עיניים.
עד שתיגמר החשיכה. וחלומם אותם לקח אל כוכב מנוחה. למחרת השמש זרחה, ובממלכת דורליה מסיבה נערכה. החליטו כולם באופן קבוע אחת לשבוע לבקר בשמחה בכוכב מנוחה. ובממלכת דורליה נפטרה הבעיה. כל אדם הוא עולם, כתבה ריקי זקן. כל אדם הוא עולם, נושם וקיים. לכל אדם שם אשר קיבל מהוריו, לכל אחד יש אם ואב. כל אחד נופל, לפעמים מקבל מכה. כל אדם לומד וקם. כל אדם הוא עולם, נושם וקיים. לכל אחד מראה רק שלו. לפעמים דומה להורים, לפעמים לא. ראה אותך, הבית. אתה עולם מיוחד, על באמת. יד ביד ניתן, נצעד יחד בכן, ונתבונן, נקשיב, נגלה סביב, עולם חביב. כל אדם הוא עולם, נושם וקיים. לשיר, כתבה ריקי זקן. אני רוצה לשיר עם מיקרופון זעיר, לשיר לכולם בגינה, שיר עם כוונה. שירעיד להם את הלב, שישכיח את מה שכואב. אני רוצה לשיר שיר שיעיר גם את הדוב הישן בסיביר. שיר הגורם להרגיש קרוב, שיר נחמד וטוב, שיר אחר. אני רוצה לשיר ולא יותר. לבחור בטוב, כתבה ריקי זקן. כשקצת קשה להחליט, כשלא יודעים במה לבחור, אני יודע, זה הזמן לבחור בטוב. לפעמים צד שמאל וצד ימין חושבים שניהם שהם צודקים. קשה להחליט. כל אחד מושך לצד שלו בכוח. אני יודע שזה הזמן לבחור לסלוח. כשקצת קשה להחליט, כשלא יודעים במה לבחור,
אני נעצר, מביט ויודע לחשוב שזה הזמן לבחור לאהוב. אני יודע, זה הזמן לבחור בטוב. הגמד החכם במיוחד, כתבה ריקי זקן. בארץ רחוקה, במערה קטנה, גר לו גמד חכם במיוחד. כשמביטים בו מן הצד, לא ברור מדוע, הוא קופץ כל הזמן. קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. בבית, במקום אחר, יושב הילד אלעד. אלעד רוצה להיות כל דבר מלבד, להיות הוא עצמו. אלעד חשב שרק הגמד החכם במיוחד עשוי להבין לליבו. אך כיצד יפגוש בגמד? כיצד יגיע לארץ רחוקה אלעד? כיצד? כיצד ימצא את המערה? אלעד נשקף במיטתו, עיניו עצם, הקשיב לשקט, עד שנרדם. ובחלומו, משהו קופץ כל הזמן. קופץ כמו קפיץ, קופץ קפץ קפיץ, כמו קרפדה. האזור לא מוכר, נראה כמו ארץ רחוקה. אלעד התרגש, ליבו הלם, אלעד חש בגמד החכם. בכל פעם שאלעד חושב על עצמו מחשבה לא טובה, משהו בתוכו קופץ, קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. זה הזמן, הוא כבר יודע, למקום שקט, פוסע. לפגוש את הגמד, החכם במיוחד. במערה קטנה, שהיא אני עצמי, בארץ רחוקה, שהיא ליבי. הגמד החכם במיוחד, הוא קולי, הפנימי. אלעד התעורר לחשוב טוב על עצמו ועל האחר. קולו הפנימי מדבר. ליבו קופץ, קופץ כמו קפיץ, קופץ, קפוץ, קפיץ, כמו קרפדה. הבעל אומר, אנחנו אוהבים אותך, כפי שאתה. נשיקות, כתבה ריקי זקן. נשיקות,
נשיקות גדולות, נשיקות עגולות, נשיקות מתוקות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות. הוא מצייר נשיקות. גוזר ומדביק נשיקות בצבעים. נשיקות מעופפות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות. נשיקות גדולות, נשיקות עגולות, נשיקות מתוקות. נשיקות אף פעם לא נגמרות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות.